יש תחושה יותר טובה מלקום מוקדם בבוקר, לזנוח את הנוחיות שיש במספרה ולראות את הטבע מלמעלה. פשוט מדהים, במיוחד שהיום הזה חג העצמאות, 60 שנה למדינת ישראל. אין את התנאים שיש במספרה, אין לי כיסא, אין לי כאן את המראה, אין לי כיור חפיפה, לא כל כך נוח, אבל אפשר לעשות את זה כמו שצריך. אני הולך לעצב תספורת בסגנון חופשי, מראה מאוד אופנתי. לאחר מכן אני אבצע תסרוקת גם באוויר, וביחד אתם תראו את השילוב המדהים הזה. לספר בתנאים לא שגרתיים זה קצת יותר בעייתי, גם לי וגם לדוגמנית. התנועות יותר איטיות ומגושמות, גם האלמנט של החשש, גם אצלי ומצד הלקוחה. אני מאוד אוהב עיצובי שיער, אני מאוד אוהב אקסטרים, וזה מה שגורם לי לשלב בין שניהם, לצנוח ולספר, לצלול ולספר, לרחף ולספר. ברור, כיף לי לעשות משהו שאני ייחודי בתחום, עיצובי שיער ואקסטרים. מה שאני עושה פה זה הכנה עבורי לקראת ניסיון לשבירת שיא גינס. תודה רבה, תודה לקטיה, תודה לפשן טיווי קולקשן. בוקר טוב, יום עצמאות שמח, 60 שנה למדינת ישראל. תצלם את זה. כן. ישראל, 60 שנה. Fashion TV collection. Katya van Krushin from Israel. Kobe. Oren Orkobi from Herzliya. All over the world.